בסדר, הספקת לישון בלילה אחרי הגמר הגדול? האמת שלא ממש, אני אחרי זה 4 שעות שינה. אז איך הצלחת בכל זאת לבוא לפה רעננה? קראתי לצוות שלי על הבוקר, אמרתי להם, תעשו אותי יפה מיד, שפכת לי עם פנים פנים, והנה. תגידי, את צפית בכלל בקלה מאיסטנבול, את מצדיקה את הטירוף של סביב הסדרה הזו? תקשיבי, אני ראיתי כמה פרקים לקראת הקמפיין המדהים הזה של קסטרו, ואני מבינה לגמרי את הטירוף, תקשיבי, זו סדרה מעולה, היא ממש ממכרת. למה אתה חושב שהסדרה הקלה מאיסטנבול הצליחה כל כך בארץ? çok doğru amaçlara yönelik bir dizi. Yani çok güzel mesajlar veren bir iş. Sanırım o yüzden. Güzel mesajlar veriyoruz. איזה פרק את כבר? 7, לא נעים לי להגיד, אבל אני רק ב7. איך הרגשה באמת לצלם קמפיין עם כוכב בינלאומי? כיפית, גם תמיד כיף שיש כזה עוד איזה טיבול, את יודעת, אחר, למרות שאביב אלוש הוא אהובי בלב שלי עמוק, אצלי חרוט בנשמה שלי, ואין לו תחליף. שמענו שמועות על זה שאתה נכנס לבית האח הגדול היום בערב, ויש לך משהו לומר בעניין? Bu konu hakkında hiçbir bilgim yok. Ben de sadece gideceğim. Orada ne olduğunu göreceğim. Ben de hiçbir şey bilmiyorum. Sadece beraber göreceğiz ne olduğunu. Eka Türkiye'yi çala? הטורקית שלי היא על הפרצוף, למרות שאני אגלה לך סוד, אני חצי טורקיה. סבא שלי הוא דובר טורקית שוטפת. קלטתי אותו כבר אומר כזה, זה ברוך הבא ל... ואני הולכת להשמיע לו את זה. ולאט לאט אני כאילו אלמד עוד כמה מילים. למדת כבר מילים בעברית? Yes, שלום. יש סיכוי שנראה אתכם מככבים בסדרה משותפת? וואו, נראה לי שאני לא יודעת טורקית, הוא לא יודע אנגלית לדעתי. אם זו סדרה של חרשים אילמים, אז כן. אנחנו אתר הנוער הכי גדול בישראל, יש משהו שתרצה למסור לבני הנוער בארץ? I love you. Can you say פרוגי? פרוגי. Thank you very much. Thank you, too.